נחפץ שאת מאושרת. תראה. נשאלתם יפה את נרי. אהבת? כל הכבוד. הכל עמך פה. היא תכננה את הכל. אל תקשיב לו. בלעדיו נרי עוד היה ממשיך לעבוד על כולנו. אבל את זאתי שגילית שנרי בכלל עומד מאחורי הכל. בסדר, אבל אתה זה שנתת את הופעת חייך. זה כן, אבל... אלו, אלו, אלו. אני גם פה, אוקיי? בוא. אז... מה עם אבא שלי עכשיו? שחררו אותו? נרי כבר הודה באשמה. לא ייקח הרבה זמן עד שהוא יודע גם בשוד. אתה חייב ללכת לספר לו. מה, עכשיו? ברור שעכשיו. מה זה? פופה, יש מצב שאתה... דדה. תסיע פה את הילד לאבא שלו, שיראה אותו. שיבוא לנהדת. תודה, פופאי. עמרי. כן? בטוח שזה מה שאתה רוצה ללבוש? תספר לי איך הוא הגיב. אחי, תספרי לי איך קרני. יאללה. איך היא תעשי גם אותה מאושרת? דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע.